מה שיש לנו פה כרגע זה עוד פעולת החזקה שאנחנו צריכים לבצע על הרכב שלנו. במקרה הזה, בתרחיש של מעבדה, אנחנו צריכים לקחת רכיב, לפרק אותו, לבדוק אותו יותר לעומק, להחליף חלקים, להזמין חלקים נוספים, לבדוק האם חלקים הם מיושנים יותר ויש רכיבים חלופיים, ואז בעצם לקבל את האורות הגרפיות עם מציאות רבודה כדי לפרק את המכשיר, להרכיב אותו מחדש עם החלקים הנכונים ולהחזיר אותו לשימוש מבצעי. אנחנו לוחצים כאן על הכפתור שמשגר אותנו לאפליקציה. כאן אנחנו משתמשים גם בטכנולוגיה של נעילה על מודל תלת-ממדי. אנחנו רוצים שזה יהיה מדויק ויראה לנו בדיוק איפה כל חלק נופל. אנחנו נלך לרכיב וננהל עליו. ברגע שאנחנו רואים את הנעילה שלנו, אנחנו בעצם יודעים שהנעילה מדויקת. אנחנו יכולים לשים את ההוראות שלנו בדיוק איפה שהן נופלות ולהכווין מישהו לתרחישים אפילו יותר מתקדמים. אנחנו יכולים לקבל איזשהו מושג על איפה אנחנו הולכים להרכיב את הרכיב הזה בחזרה, בדוגמה הזאת, על הגלגל הקדמי של הרכב. ואנחנו יכולים להתחיל את התהליך. בעצם בשלב הראשון אנחנו צריכים לפרק איזשהו מכלול מהגלגל הזה. אנחנו מראים בדיוק איזה חלקים צריכים להתפרק ממנו, איזה צריכים לצאת. אנחנו הולכים לשלב הבא שאנחנו בעצם הולכים לפרק רכיבים פנימיים. במקרה הזה, במקום לקחת את הרכיבים ולהעלים אותם מהתצוגה, אנחנו בעצם שמים אותם בצד, ואנחנו נראה תכף למה זה משמש. במקרה שלנו אנחנו צריכים לפרק כמה חלקים שדורשים ציוד מיוחד. במקרים מסוימים יש לנו את הציוד הזה, כי מודל תלת-ממדי אפשר להביא אותו לאנימציה. בהרבה מאוד מקרים זה לא המקרה. זה ציוד שאנחנו קונים, שהוא סטנדרטי, אין לו רכיבים, אין לו מודלים תלת-ממדיים, ואנחנו יכולים להראות אותם בצורה של תמונות, או טקסט בתחתית המסך, או איפה שזה רלוונטי, כדי בעצם לעזור לטכנאי שלנו לעשות את הפירוק שלו בצורה הנכונה. יש לנו כאן עוד סוג של כלים שאנחנו צריכים להשתמש כדי לפרק בצד האחורי של זה. וברגע שעשינו את זה, אנחנו יכולים לפתוח את רשימת החלקים של המכלול הזה, כדי לדעת בדיוק מה כל חלק עושה, מה המספר רכיב שלו כדי ללכת ולהביא את המכת הנכון. אם לדוגמה זיהיתי שיש כאן סדק על אחד הרכיבים, אני יכול ללחוץ עליו ולזהות אותו בצורה גרפית גם בטבלה, גם על הרכיב הדיגיטלי. ובעצם עכשיו אני יודע מה המספר מכת שלו ומה הכמות שאני צריך להביא מהמחסן כדי להחליף. אם לחלק הזה יש רכיב חלופי, אני אוכל לקבל את המידע הזה גם, והרכיב החלופי בעצם יענה לי על הדרישות שלי כדי להרכיב את המוצר בחזרה. אני יכול גם ללכת ישירות למערכת השירות שמנהלת את כל המידע הזה. במקרה שלנו, ArborTex Content Delivery, ישירות מהאפליקציה של המציאות הרבודה, בעצם לקבל את כל המידע היותר מתקדם, להזמין את הרכיבים, לזהות אותם בצורה מסוימת, בלי בהכרח ללכת למוצר אחר. חזרנו לתרחיש שלנו כאן, אנחנו חוזרים ומתחילים להרכיב בחזרה את כל החלקים. בעצם שוב אנחנו יכולים לקבל מידע על ציוד ספציפי, הגדרות של מוצרים מסוימים שאנחנו צריכים לעשות, ובדיוק לאן הכל נופל. אנחנו נעשה את זה גם לרכיב הבא, לפני שאנחנו נלך לתרחיש מסוים נוסף. אוקיי? ומשהו נוסף שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם לתת כמה אפשרויות לבן אדם לעשות את העבודה שלו, או בעזרת הוראות עם מציאות רבודה, או שאנחנו יכולים לפתוח את התצורה היותר קלאסית של הוראות מודפסות, או קבצי PDF, או תמונות, או דברים כאלה, או שאנחנו יכולים לקחת את הבן אדם, ובמידה והוא לא יודע לבצע את הפעולה הזאת, או במידה וה-AR הוא לא מספיק כדי לתת לו את ההנחיות הנכונות, או במידה והוא נתקל במשהו שהוא לא נתקל בו לפני, זה צריך כלים מסוימים, אנחנו יכולים גם ללכת לאפליקציה נוספת של PTC שנקראת Chalk, שבעצם נותן לנו תמיכה טכנית עם יכולות של מציאות רבודה מרחוק.